שלום חברות, תודה על המחמאות על הציורים שלי, ותודה זה שאתם רוצות שאני אראה לכם איך לעשות אותם. אז הנה ניסיון קטן, קודם אני אראה לכם ציור שבדיוק התחלתי לא מזמן. אתם רואים? רואים כאילו הקווים האלה, זה פשוט קווים שחרטתי עם דבר כזה. רק רגע, אני אראה לכם את זה. יש לי פה עם דבר כזה שאני חורטת ועושה את הציור. אבל מתחת אתם רואים, יש לי קווים כאלה שחורים וכחולים, שחיסיתי רקע צבעוני מאוד יפה. משהו כמו, תכף נראה לכם, כמו בציור הזה. אתם רואים? אז אני אתחיל עכשיו לנסות לעשות לכם משהו בקטן ולחסות את זה, ואני מקווה שזה ילך לנו, אוקיי? אז בואו נעשה משהו ממש ממש מהיר, כדי שלא ייקח לי כאן הרבה זמן בווידאו הזה, שלא יהיה יותר מדי ארוך. אז אני אעשה את זה כאן על נייר קטן יותר. אני אעשה כאילו ירוק וכחול ואדום. מה שרוצים אפשר לעשות, כל מיני דברים. וירוק, עוד ירוק כהה יותר. אתם לא עשיתם עכשיו הרבה זמן. וגם צהוב ניקח. יוקי מספיק פה, נעשה רק את זה. ועכשיו אני אחסה את זה, מקווה שראיתם. ועכשיו אני אחסה את זה בשחור. אז הנה אני מכסה בשחור. רק מעט, אתם רואים? ועכשיו אני אקח את, את מה שאני חורטת עם זה, החרוט, ואני יכולה לעשות ציור. הנה, ציור, אפשר גם קצת להוריד יותר הרבה. משהו כזה. יכולה להוריד קצת יותר, אז יוצא מעין ציור כזה. זהו, לא משהו מיוחד. אוקיי, אז אם תרצו יותר מזה, אני מקווה שזה יצא בסדר. אם תרצו יותר מזה, נעשה אפילו בזום, נוכל לצייר כולנו. רק להשיג צבעי פסטל כאלה, אתם רואים? פנדה בעברית קוראים לזה גם. אז תודה רבה, ולהתראות, יהיה כיף לצייר איתכם. ביי.